הדבר היחיד שאני משלם עליו זה על המים. אני מבקש שזה יהיה קשיר. הווה אומר שגם כשאתה נמצא ברומו של עולם, בשביל להיות איש עסקים אתה צריך לשמור, לא לבזבז את הדברים שעליהם אתה משלם. האירוע הזה מי משלם אני לא יודע, אני כבר אומר לכם. ולפי מה שאני רואה שמוגש פה, זה גם לא הולך להיות סכום גבוה. בכל אופן מה שאני רואה כרגע, יכול להיות שהאירוע יתפתח. הדבר הכי יפה בחיים זה שאנשים שיושבים במקומות הכי גבוהים שיש, הם צנועים. אם ניגש אליי אחד מהאנשים הכי קרובים לליבי, אני מכיר אותו שנים על גבי שנים, נמצא לידי בקרן זווית, אהובי חבר. אוי, רביינתי, נשמה, אין, תלכו כולכם, לא צריך חבר. מזל טוב. וואו, וואו, וואו. עכשיו אני שמח שבאתי. רביינתי אהובי, בוא תשב. פעם ראשונה שיינתי ישב קצת ואני בלב המשחק. וביאנקל ישראל, האהוב שלי, הדבר היחיד שאני מבדיל אותו מביניכם, שהוא הגיע אחרי שיעור שהוא מסר בדף היומי כרגע. אתה גם בשיעור הזה? והוא הגיע בתור הרב, ואני הגעתי בתור מישהו אחר, אבל אנחנו יושבים באותו מקום, וזה היופי שיש. וביאנקל אני מספר להם, ודיברתי על רחמים קודם, גם כשאתה נמצא במגדל השם, אתה תמיד צריך לראות את ה... רגע, אחראי על הכלכלה פה שלומי, היחיד שבאמת, באמת יכול לסגור איתי דיל עם הרבה כסף ולא עושה את זה עד היום. וואו, אבל יש לך לב רחב, אתה לא רחמים שאתה יודע, שומר את זה לעצמו.